אוקיי, טוב. אז ככה זה נראה, רגע בוא נפתח, זאת לא נראה. אוקיי. רגע, חכי לי. יואו, יש את הריח של בגל למלוח. כן. תביא לה ריח. צריך יום. רגע, חכי לי. צלין ממש רואים את כל השקלים הרע. אוקיי, ככה זה נראה. מקווה שזה טעים. אוקיי, 3. צ'ירס. האמת? וואו. רגע, שנייה, תעשו. כן, אני גם לא הבנתי איך כל כך מערבים. וואו, הקרנץ' ש... וואו, האמת? אני רוצה מהליבה. אני לוקחת איתי לדקת מהמותי. קחי. לא, את זה לא. יואו, זה תקשיבי, הליבה. וואו. הליבה מנזרה. חצה, אני מדרגת את זה. כמה? 8. 7.5. עוד ביס לפני דירוג, עוד ביס. תגיעו לליבה. חכו, הכל טוב. יש זמן לדירוג. רגע, בוא נגיע לליבה באמת. נו, מה מה זה? זה? מרק? מה? בייגל למלוח. מה הפואנטה בכלל? אני לא הבנתי, זה אמור יש להיות את זה יותר קראנץ' טעם שזה של... מעורבב עם מלא דברים. אהה. באמת טעים. וואו, תקשיבו. 7.5. ברור למה רע. 7.5. 8. קראו לזה קראנץ'.